אני מקווה שאתם רואים את זה, אבל זה עניין של טיול לילה בשדות עם הילדים. קחו אותם לשדות, קחו אותם, מי שפה, אנחנו הרבה פה, תושבי נס ציונה, על הגבעות, שיראו את העיר מלמעלה, את האורות. דרך האור רואים הרבה יותר רחוק את היישובים. ותנו לה להתמודד עם החושך הזה, עם ללכת בחושך, לדעת שהעיניים מייצרות תאורת לילה, ולשמוע את החרקים, ולהרגיש את הפחד הזה, ולתת יד, ולנשום את האוויר הצח בלילה. גם ככה הם הולכים לישון מאוחר, אבל לפחות שילכו לישון עם חוויה. תהנו מהילדים, תנו להם את היכולות להתמודד בחיים בצורה מבוקרת. אנחנו מעבירים להם את העוצמה שלהם בחוסר ודאות. תהנו.